במקום הזה ממש בו אנחנו הולכים, צעדו אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, ואנחנו ממשיכים בדרכי האבות. אנחנו מנסים ללכת לא רק בדרך הפיזית, ממש כאן, במקום שהם הלכו, אלא גם בדרך האמונה, התורה, המצוות, אהבת הארץ והעברת המסורת לדורות הבאים. כי את כל הארץ אשר אתה רואה. גם בתקופת הבית הראשון והשני גרו פה יהודים. עולי הרגל עלו בטהרה לירושלים. ממצפור האלף שלנו ראו כבר את ירושלים וידעו שהנה מגיעים. גם בתקופה המודרנית, התיישבות פה בגוש עציון החלה מיד בתחילת המנדט, בניסיון עיקש, חוזר ונשנה. למרות התנכלויות, הערבים שוב ושוב עלו להר, ניסו והתיישבו, וגם כשירדו, ידעו שחוזרים. באנו, עברנו בדרך, חיפשנו, היכנו, האור שבקצה. טוב, אנחנו עולים למעלה, נספר קצת על האזור הזה. אז האדמות האלה נקנו בשנת 1929 על ידי יצחק כהן. בשנת 80 אני משרת פה באזור במילואים, מטייל עם הג'יפ של הסיור פה למעלה על השפיץ של ההר. שואל את הערבים, של מי האדמות האלה? אמרו, זה היה חוואג'ר כהן פעם. טוב, אז נדלק לי אור ירוק, אמרתי, טוב, אנחנו נתחיל פה לגלגל, לראות אם אנחנו מקימים פה יישוב ואיזה יישוב. בכ"ז תמוז, תשמ"ב, עלינו פה ליישוב. עם האוהלים הצבעוניים והססגוניים, וכך הייתה התחלה של היישוב הזה. היום אנחנו מונים כ-500 משפחות, הרבה ילדים, ויישוב לתפארת מדינת ישראל. ונמשכת שיירה מן המאה שעברה, רחוקים כבר היוצאים, ניכרים בחלוצים שעמלו עבדו בפרק בלי לראות את סוף הדרך. ועכשיו עוברים אנחנו, לא שקטנו ולא נחנו, לא ימשיכו בלעדינו, זוהי הרפתקת חיינו. גטאות ומחנות הגחנו, אל הביצות ואל הישימון הלכנו, מקצות ערב מרוסיה ופולניה, הדלקנו אור גם בדימונה, גם בדגניה. ההרגשה של גם זכות וגם חובה לתת בחזרה ליישוב שנתן לי המון, והיה לי מאוד חשוב להחזיר לו ולתרום בתחומי הרווחה והחינוך, ובעצם לקחת אחריות על בניית קהילה טובה וגדולה, ובמיוחד בשנים שאנחנו גדלים, יש לנו תנופה של עלייה ותנופה של בנייה. עבדו בפרק בלי לראות את סוף הדרך, ועכשיו אומרים אנחנו, לא שקטנו ולא נחנו, לא ימשיכו בלעדינו, זוהי הרפתקת חיינו.